טוב, רבותיי, זה שיעור אחרון לפני ליל הסדר. קודם כל, כדאי מאוד להשתדל להתחיל את הסדר כמה שיותר מוקדם. בפרט בבית שיש בו ילדים, אם אדם יכול שישכנע את הילדים היום, איזה דרך שהיא, ביום שישנו. שישנו בצהריים, אבל לא תמיד זה מתאפשר. לכן כדאי מאוד לא להתעכב בהתחלת הסדר. שיהיה שולחנו ערוך מבעוד יום כתוב, שיסדר את הכל, כל החוץ אולי מכמה פרטים בקערה, שישים ממש סמוך לקידוש, כל השאר להשתדל לסדר את הכל מבעוד יום. כדי שיוכל להתחיל מיד בלילה. אלה שנוהגים תמיד להחמיר בדברים דאורייתא כרבנו תם, יש דיון בפוסקים האם גם בליל פסח צריך להחמיר כמו רבנו תם או לא. האמת, למי שיש לו ילדים ויש עוד הרבה זמן, אז זה חומרה שבאה על ידי כולה. במציאות אצלנו שמתפללים מתפעלים מנחה, והשנה גם כן זה שבת, ואומרים קבלת שבת, אומרים מזמור לדוד, ואומרים השם מלך גאות לבש, מזמור של יום השבת. בכל זאת זה לוקח עוד כמה דקות, ואומרים את המזמור לפני תפילת ערבית, ואומרים הלל שלם בבית הכנסת. אז ודאי ובוודאי עד שהולכים הביתה ועד שהכל, זה כבר אולי שעה אחרי השקיעה. עד שמסדרים כבר את הקערה ומסדרים כל אחד איפה הוא יושב וכל מסדר כל מה שצריך ומוזגים את הכוס, כל אחד ואחד צריך שיהיה לכוס לפניו. ועד שבעל הבית מסביר לכולם שצריך הסיבה ושהסיבה מעכבת וכל מה שמסביב, כבר יוצא רבנו תם. זאת אומרת שאם ההפרש הוא עניין של דקות ספורות, אז כדאי להחמיר, לחכות לרבנו תם. אבל אם לא, יצא שכרו בהפסדו. אם הוא גמר מוקדם ויש עוד נגיד חצי שעה למשל, אז זה חבל לחכות ושיתחיל מיד את הסדר. לגבי סוף הזמן, בהגדה כתוב על התנאים, גדולי התנאים שהיו מספרים ביציאת מצרים כל הלילה. אז ודאי שמצוות סיפור יציאת מצרים זמנה כל הלילה. אבל לגבי אכילת מצה, עד מתי סוף זמן אכילת מצה? במשניות יש מחלוקת, גם בגמרא במסכת פסחים מובא מחלוקת, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. רבי אלעזר בן עזריה אומר שזמן הפסח, הם מדברים, המחלוקת שלהם זה על קורבן פסח. אומר רבי אלעזר בן עזריה שזמן אכילת הפסח זה עד חצות, והוא לומד את זה מהפסוקים. כתוב ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, בלילה הזה. כתוב מצד שני על קורבן פסח ואכלו את הבשר בלילה הזה. מה להלן מכת בכורות היה בחצות, גם כאן עד חצות. לכן צריך לאכול את הקורבן פסח עד חצות. אמר לו רבי עקיבא, והלא כבר נאמר ואכלתם אותו בחיפזון עד שעת חיפזון. מתי בחיפזון? זה בבוקר שהם יצאו ממצרים, זאת אומרת עד עלות השחר, כל הלילה הזמן. כן, ובכן זו המחלוקת. יש לנו סתם משנה, יש לנו כלל, אתם יודעים, הלכה כסתם משנה. משנה שכתובה סתם, לא כתוב במחלוקת, הלכה כמו המשנה הזאת. כל בוקר אנחנו אומרים, סתם משנה, פרק איזה הוא מקומן, לא נזכר שם שום דעות, כתוב שם בסוף, הפסח אינו נאכל אלא בלילה, ואינו נאכל אלא עד חצות, כתוב בפירוש עד חצות. אז לכאורה כתוב ככה, המשנה סותמת לנו, כדעת רבי אלעזר בן עזריה. אבל מצד שני, יש משנה אחרת שגם כן כולם מכירים.
המשנה הראשונה במסכת ברכות. מה כתוב שמה? כל הנאכלים בלילה, כן? מצוותם? כל הלילה, כן? כל הלילה. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. זאת אומרת שמן התורה, כל דבר שנאכל בלילה, זמנו כל הלילה. מדייקים מזה רבותינו הראשונים, גם בגמרא, ככה כתוב שם במסכת ברכות, שכותבים הראשונים, הנה גם פה יש לך סתם משנה. זה סתם משנה, שזמן אכילת הפסח, המשנה לא אומרת, חוץ מקורבן פסח, כמו במסכת, כמו באיזה מקומן, כן? במסכת צבחים. יש פה שתי משניות, שכל אחת כתוב סתם, שמשהו להפך. פה כתוב שזה עד חצות, פה כתוב שזה כל הלילה, המשנה הראשונה של מסכת ברכות. יש גם משנה במסכת מגילה. דבר שמצוותו בלילה כשר כל הלילה. והגמרא אומרת, מה זה בא לרבות? קורבן פסח, שזמנו כל הלילה. ויש עוד משניות בזה. ובאמת הראשונים דנים בנושא הזה. איך הלכה? כתוב בגמרא כך. אחרי שהגמרא מביאה את המחלוקת על קורבן פסח, כתוב בגמרא, אמר רבא, אכל מצה אחר חצות, לרבי אלעזר בן עזריה לא יצא. למה? כי המצה הוקשה לקורבן פסח ולכן לא יצא. הרמב״ם פוסק שזמן אכילת מצה כל הלילה. עכשיו אפשר להגיד שהרמב״ם לומד בגמרא אמר רבא, אכל מצה אחר חצות לרבי אלעזר בן עזריה לא יצא. למה הוא צריך להגיד לרבי אלעזר בן עזריה? שיגיד אכל מצה אחר חצות לא יצא. אם אתה פוסק כמו רבי אלעזר בן עזריה, תגיד לא יצא, אבל אנחנו מבינים ככה. אז יש ראשונים שמסבירים שבכוונה הוא אומר לרבי אלעזר בן עזריה. הוא רוצה להגיד שהמחלוקת התנאים לגבי קורבן פסח היא גם לגבי מצה. אבל הוא לא התכוון להגיד שהוא פוסק הלכה כמו רבי אלעזר בן עזריה. ככה יש ראשונים שמסבירים. זה מחלוקת בראשונים, יש ראשונים שאומרים שהלכה כרבי אלעזר בן עזריה, ויש הרמב״ם, כמו שאמרתי לכם, פוסק הלכה שאחרי זמן אכילת מצה כל הלילה. אבל הראש מסופק, הרשב"א מסופק, כיוון שיש פה סתם משנה כך, סתם משנה כך, הם מסופקים, מה ההלכה? ולכן מובא בראשונים, הרבה ראשונים כותבים שלהיזהר לסיים את האכילת מצה עד חצות, עד חצות. חצות זה בערך, אני חושב, 20:00, 12:40. משהו כזה, אולי דקה אחרי, שתיים אחרי, משהו כזה, 12:40. לכן, כל אחד צריך להיות חכם ולכוון את עצמו. הוא רוצה לספר ביציאת מצרים, יפה מאוד. שיספר כל הלילה. אבל קודם כל, שיקפיד לסיים את המצוות עד חצות. אבא שלי היה מקפיד לסיים את כל הסדר לפני חצות. היה גומר את הסדר, וזה יש הרבה זמן, תאמינו לי. אפשר לשבת ולספר ביציאת מצרים, אפשר להתעכב על הרבה קטעים בהגדה. רק שהוא היה רואה שהזמן מאוחר, הוא היה מקפיד בערך שעה וחצי עד שעתיים לפני חצות לסיים את ההגדה. וכשהוא היה רואה שהתעכבו יותר מדי, הוא היה מזרז את זה בסוף, קורא את זה יותר מהר, כדי שיוכל להספיק את הכל. אחרי שהיה גומר את הסדר, הוא היה הולך לחדר, ויושב ולומד כל הלילה. והיינו רוצים לדבר איתו בדברי תורה, הוא היה אומר, תדברו איתי כמה שאתם רוצים. אבל בתנאי אחד, תדברו איתי בענייני יציאת מצרים. בהלכות פסח, יציאת מצרים, דברים כאלה שקשורים לפסח. לא תדברו איתי עכשיו בהלכות אחרות, בעניינים אחרים. דווקא בעניינים האלו. לספר בענייני יציאת מצרים. הוא היה מקפיד על זה מאוד. אפילו להגיד חד גדיה ואחד מי יודע, הוא לא היה אומר. הוא היה קם מהשולחן, אחרי שגמרו את הכל, הוא היה קם ללכת ללמוד. אמא שלי הייתה אומרת לנו את זה בערבית, והיו כולם שמחים, היה מאוד יפה, הכל טוב ויפה, בבקשה. אבל הוא בעצמו היה הולך לחדר ויושב ולומד. ככה זה היה אצלו. עכשיו, אני רוצה לומר לכם, הליל הסדר אצלו
זה היה דוגמה ומופת איך יהודי צריך להתנהג בליל הסדר. קודם כל, צריך שתהיה שמחה. שמחה, הודעה לקדוש ברוך הוא, הגענו ללילה הזה. יש כל פעם, שטן מקטרג, יש איזה דבר, אשתו, הוא בא הביתה, אשתו לא הכינה מספיק את הדברים. פתאום רואים ששכחו להכין איזה משהו. אין מספיק, לא הכינו, לא חתכו מספיק מרור. או פתאום, אני יודע, הרוסת לא יצא טוב, או אני לא יודע מה, כל מיני דברים. צצים כל מיני בעיות. בסדר, אז בנחת חושבים איך פותרים את הבעיה, מסדרים את הכל, ולשבת בשמחה, ולעביר על מידותיו, גם כשיש דברים שמרגיזים אותו, אין, ונפשי כי העפר לכל תהיה, במיוחד ליל הסדר. אנחנו אומרים את זה כל יום, אבל לכל הפחות בליל הסדר, שיהיה ככה. ולשבת, ולהקדיש הרבה תשומת לב לילדים, גם גדולים וגם קטנים. כן? אני אתן לכם דוגמאות, אבל אולי אני רציתי לגמור את הנושא של זמן. אני אגמור קודם את הנושא של הזמן, אחר כך אני אתן לכם דוגמאות איך מספרים, איך דואגים שיהיה כל כך יפה העניין הזה של האגדה. אבל בואו תראו, לגבי הזמן, מה יהיה הדין אם באמת בן אדם לא הספיק לאכול מצה והגיע חצות, חס וחלילה קרה איזה משהו, אני יודע, פתאום איזה דבר שהתעכבו ולא יכלו, לא הספיקו, וכבר הגיע חצות. או למשל, בדיוק, בן אדם בליל הסדר, הוא מתחיל עם את האגדה, באמצע האגדה אשתו צריכה ללדת. טוב, לקח אותה לבית חולים, עד שיעלה ויבוא ויגיע לבית חולים, פה ושם, הגיע חצות. מה עושים? עכשיו, יש פה שאלה, דיון בפוסקים, יש בזה דיון ארוך, פעם נתתי פה על זה, על הנושא הזה לבדו, שיעור ארוך. האם אפשר לברך אחרי חצות או לא? המסקנה שלא. אי אפשר לברך אחרי חצות. כי אולי כבר עבר הזמן. ולמה? יש לנו כלל, מצוות דרבנן, אנחנו כן מברכים עליהם, כמו שמברכים להדליק נר של שבת. הגמרא אומרת, איך אנחנו אומרים אשר קידשנו מצווה וציוונו, ולא תסור. נר של שבת, נר של חנוכה, נטילת ידיים, לסעודה, וכן הלאה, כל מיני דברים שהם מדרבנן, אנחנו מברכים. אבל ספק דאורייתא, שאתה מקיים מצווה שיש לך ספק דאורייתא, אף על פי שהגמרא בסוף ראש השנה אומרת שספק דאורייתא זה יותר מאשר ודאי דרבנן. אבל בספק דאורייתא לגבי ברכה, אם, אפילו שהספק הוא על המצווה עצמה, יש לך ספק דאורייתא על המצווה, אתה עושה אותה בלי ברכה. למשל, אני אתן דוגמה. כתוב בתורה, ואיש כי יצוד צד חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו, וכיסהו בעפר. זאת אומרת, יש מצוות כיסוי הדם על חיה ועל עוף. עכשיו, אדם שוחט תרנגול, צריך לחסות את הדם. אדם שוחט פרה, לא צריך לחסות את הדם. בהמה, לא צריך כיסוי הדם. שוחט פרה, שוחט כבש, לא צריך לחסות את הדם. אבל אם הוא שוחט צבי, אייל, צבי, חמור, כל אלו, זה צריך לחסות את הדם. עכשיו, היה בזמנם מין חיה, אני לא יודע מה זה היום, אולי מסתם זה קיים היום, אבל לא יודע מה זה. קוי. קוי, כף וו יוד. יש אומרים קווי, יש אומרים קוי. החיה הזאת, יש בה ספק. אולי היא חיה, אולי היא בהמה. עכשיו, יש כל מיני דינים של חיה ושל בהמה. יש משנה שמובאת בתחילת קידושין בנושא הזה. עכשיו, לגבי כיסוי אדם, הקוי, בגלל שהוא ספק, חייב בכיסוי אדם, אולי הוא חיה. ספק דאורייתא, לחומרה. אבל יש פה מחלוקת ראשונים, דעת רבנו יונה והרעבד, שצריך לברך ספק דאורייתא. וכיוון שזה ספק דאורייתא לחומרה, אתה קובע במצווה הזאת שיש פה חיוב, אז גם צריך לברך. אבל הרמב״ם פוסק שלא מברכים. הרמב״ם, עריף, פוסק שלא מברכים על ספק דאורייתא. הראש
הכל תלוי בביאור הסוגיה בשבת כף ג' עמוד א'. יש שם סוגיה, השאלה היא איך לברר את השיטות ומה ההלכה. יש בחכמי לונל שחיו בתקופתו של הרמב״ם, שלחו לו קובץ של כל מיני שאלות. כל השאלות שהם שאלו אותו זה השגות הראב"ד. למעשה הם רוצו לדעת מה התשובה של הרמב״ם על השגות הראב"ד. אחת השאלות היה על הנושא הזה, שהרמב״ם פוסק שלא מברכים על ספק דאורייתא. הם שאלו אותו והם מביאים את הראיות של הראב"ד כנגד הרמב״ם, והרמב״ם ענה להם תשובה ארוכה מאוד. הוא מסביר את הסוגיה יפה מאוד, מברר אותה, שלפי דעתו לא מברכים על ספק דאורייתא, ככה הלכה. עכשיו, יש בזה הרבה נפקמין על ההלכה, זה מצוי מאוד השאלה הזאת. לפי זה, גם פה מצוות מצה היא מצווה דאורייתא. אחרי חצות, יש לנו ספק, אולי פקע זמן חיובו. זה לא נקרא חזקה, אין פה חזקה, חזקת חיוב במצווה, בגלל שאולי פקע, חזקה עצמה היא השאלה. חזקה עצמה היא הספק. זה כמו חזקה עשויה להשתנות. ויש פה הרבה מקום להאריך, לדון בנושא, אבל האחרונים כותבים מסקנת הדברים, שאחרי חצות לא מברכים על אכילת מצה. עכשיו, כתוב בשולחן ערוך גם להיזהר את האפיקומן לאכול לפני חצות. הרמ"א מוסיף גם את ההלל. בהלל באמת זה מחלוקת ראשונים. התוספות כותבים שהלל לא צריך, אפשר גם אחרי חצות. הרשב"א כותב שגם בהלל צריך. הרמ"א כותב שגם בהלל צריך. הלשון של הרמ"א משמע שזה לא חיוב מן הדין. לעומת זאת, הגאון מווילנה טוען שגם ההלל זה חיוב מן הדין. למה? הוא אומר, הרי כתוב שכל המצוות צריכות להיות בלילה. אז הארבע כוסות, הכוס הראשונה, צריך לשתות אותה בלילה. אז הוא אומר, אם הכוס הראשונה היא בלילה, מאיפה אתה יכול להגיד, מאיזה דין זה? כמו שהמצה צריך להיות בלילה, כמו קורבן פסח, בלילה. בעבור זה לא אמרתי, יכול מבעוד יום, בתלמוד לומר בעבור זה, לא אמרתי אלא בשעה שמצה ומאור מונחים לפניך. המצווה היא בלילה. אז הוא אומר, כמו שלא מועיל מבעוד יום, כך לא מועיל, זה דומה למצה, ממילא לא יועיל אחרי חצות. אז הוא אומר, כיוון שההלל זה על כוס רביעי, אז ממילא כל הארבע כוסות, אתה שותה את זה אחרי ההלל, חייב לגמור אותם עד חצות. לפי הגאון מווילנה, אי אפשר יהיה להגיד את הברכה יעללוך אחרי חצות. אבל פה בחזון עובדיה, הוא בהתחלה, במהדורה הראשונה, הוא כתב ספק ברכות להקל, שלא להגיד את יעללוך אחרי חצות. אבל אחר כך, במהדורה החדשה, הוא חזר בו. הוא כתב כן להגיד, גם אחרי חצות, להגיד את הברכה, ברוך אתה השם מלך מולד בתשבחות, להגיד את זה עם שם השם. למה? יש פה כמה ספקות. קודם כל, שמה כהתוספות שאומרים שההלל לא צריך להקפיד. אם תמצא לומר כהרשב"א שגם בהלל, יכול להיות שגם הרשב"א לא מתכוון שזה מן הדין, וגם הרמ"א לא מתכוון שזה מן הדין. והוא מצרף שם עוד כמה סברות, לכן אפשר בכל הדברים הללו, זאת אומרת בהלל, העיקר זה עד האפיקומן לגמור עד חצות. אם אדם רוצה, יש עצה גם לגבי האפיקומן, יש כל מיני דרכים איך אם אדם רוצה להאריך יותר. עכשיו תראו רבותיי, לגבי הסיפור יציאת מצרים, הרי ליל הסדר, אבא שלי תמיד היה חוזר ואומר את זה, שכל בן אדם שרוצה שהילדים שלו, הוא יטע בהם אמונה אמיתית, להתמקד בלילה הזה, לחשוב כל הזמן איך שהלילה הזה יהיה יותר יפה, יותר מלא קדושה, יותר בנחת, ולדבר עם הילדים, בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שמצה ומאור מונחים לפניך. זאת אומרת, שמצד אחד אנחנו מדברים ביציאת מצרים, מהצד השני אנחנו עושים, אוכלים מצה, אוכלים מרור, שותים ארבע כוסות, זה מאוד מאוד מעורר.
עד כדי כך חזל מדברים על זה, חזל אומרים שמצווה לחלק לתינוקות כליות ואגוזים, כדי שלא ישנו. כליות ואגוזים, אתה מדבר איתם בדברי תורה, כל אחד אומר איזה רעיון יפה, אתה נותן לו כליות ואגוזים. אצל אבא שלי לא היה שום חוכמות. מה שהיה על השולחן זה היה אגוזים. אגוזים, שקדים, ככה, ומי שאומר סברה יפה, הוא היה נותן לו אגוזים. היום, תתן לילד אגוזים, מה אתה נותן לי, מה אני צריך? הוא לא רוצה אגוזים. הם ילדים נהיו מפונקים. אז כל אחד לפי שכלו. יש היום ילדים שאם לא תקנה להם איזה מתנה גדולה גדולה, הם לא רוצים לשבת. מה כל אחד לפי השכל שלו, תראה מה אתה יכול לעשות כדי שהוא יושב. לא, תשים לידך שוקולדים, אני יודע מה, ממתקים, כשר לפסח כמובן, בהכשר טוב, אז זה הילד, זה הוא מסכים. אבל תביא לו אגוזים, מה הוא יעשה עם האגוזים? אבל אבא שלי ככה היה, חזן אמרו אגוזים, אז הוא מביא אגוזים. מה היה יושב, היו אבל, ברוך השם, בגלל האישיות שלו, אז כל הילדים הקטנים, כולם יושבים מסביב. עכשיו, הוא היה מסביר כל מיני קטעים בהגדה, ברמה שילדים קטנים יכולים להבין. ממש ככה. ובשלב מסוים, בעיקר הוא היה עושה את זה בתוך הסעודה, אחרי שהוא גמר את ההגדה, תוך הסעודה, אני זוכר שהייתי ילד קטן, הייתי בן 3-4, ממש קטן מאוד, אני זוכר, הוא היה לוקח אותי, שם אותי על הברכיים, זו חוויה שנחקקה בראש שאי אפשר לשכוח אותה. שם אותי על הברכיים, מספר על 10 המכות, מתאר כל מכה ומכה, כולם צוהלים ושמחים מצד אחד. מהצד השני, כשגדלנו, אז הוא היה מדבר, היה באמצע, כל פעם, באמצע הגדה, הוא היה מפסיק קצת, והוא היה מדבר איתנו בלימוד ברמה גבוהה מאוד. כל אחד ואחד לפי שכלו. זה צריך לספר לו את הסיפורים הפשוטים של המכות, וזה צריך לספר לו, לדבר איתו בפלפולים ובקושיות ובתירוצים. אם אתם רוצים, אני אתן לכם עצה טובה, תיקחו את הפירוש של אבא שלי להגדה של פסח. יש שם פירושים כל כך מתוקים, כל כך יפים, שאתם יכולים לשבת על זה, אחר כך לספר רק כל הלילה ביציאת מצרים, לפי מה שכתוב שם. בואו תראו דוגמה, ההתחלה של ההגדה. הלחמה עניה. זהו, מה זה הפירוש המילים? זהו לחם העוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים. זהו הלחם שאכלו אבותינו? הלחם שאכלו אבותינו נגמר מזמן מזמן. היה צריך להגיד, כלחמה עניה, או כהלחמה עניה, כמו זה. למה אנחנו אומרים הלחמה עניה? אז הוא אומר משל יפה. הוא אומר, היום היה איש אחד, שהיה עני ואביון, וכל מסכן, כל כך עובד קשה לפרנסה שלו, ומחפש, ומחפש, ממש עני. והנה, ברוך השם, יום אחד הוא התחיל לעשות איזה עסק, וזה הצליח והצליח, והוא התעשר עושר גדול. אבל מה, הוא כל הזמן זכר את הימים שהוא היה עני. אז מה היה עושה? כל פעם, באותו יום שהוא מרגיש שבאותו יום משתנה המזל שלו, היה הולך ולובש את כל הבגדים של העני, ואומר, תודה רבה ריבונו של עולם, והיה חלק מתנות לכל הילדים שלו. חלק להם מתנות. והנה מסכן האיש הזה למזלו, עברו שנים, עוד פעם התהפך הגלגל, והתחיל להפסיד, להפסיד, עד שהוא חזר ונהיה עני. מסכן, היה צריך למכור את הבגדים היפים שלו, וחזר ולבש את הבגדים של העוני. ראו הילדים שלו שהוא לבש את הבגדים של העוני, באו אליו כולם, תן לנו מתנות. אמר להם, לא, עד עכשיו זה היה, באמת הייתי עשיר, אז זה היה רק כאילו, כמו. כמו בשביל לזכור את הזמן ההוא. אבל עכשיו אני לובש את זה, באמת זה, אני עני. זה המשל. הנמשל, אילו נגאלנו כבר, הייתה גאולה, אז היינו אומרים, כמו הלחם הזה אכלו אבותינו. אבל היום שאנחנו בגלות, הלחמה עניה, זה הלחם העוני. אותו הדבר, אנחנו עדיין כמו אבותינו במצרים, אנחנו בגלות. זה פירוש שהוא אומר על זה. יש לו שם עריכות על החכם והרשע. מה ההבדל בין החכם לרשע? אתם יודעים, מה פירוש? מה פירוש כנגד 4 בנים דיברה תורה?
מה פירוש? צריך להסביר את זה לבני הבית. שכתוב בתורה, העניין הזה של לספר לילדים, נזכר בתורה 4 פעמים. זה הפירוש, כנגד 4 בנים דיברה תורה. זה נזכר 3 פעמים בפרשת בו, ופעם אחת בספר דברים. החכם הוא לא יכול להיות עם הדרשה, טעם, ושאני לא יודע לשאול. אז לכן שמו אותו לבד בספר דברים. כי ישאלך וינחה, חזל מדייקים מהלשון של הפסוקים, במי המדובר. כי ישאלך וינחה מחר למור. מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם. זה החכם. רשע זה הראשון שמה שיש, והיה, אנחנו קוראים את זה ביום הראשון של פסח, והיה כי יאמרו עליכם ביניכם, מה העבודה הזאת לכם? אז מאיפה יודעים חז"ל שמדובר פה ברשע? הוא אמר, מה העבודה הזאת לכם? הוא לא אמר לנו, הוא לא אמר לי. הוציא את עצמו מן הכלל. מכאן מדייקים חז"ל שמדובר בבן רשע, כן? אבא שלי תמיד היה אומר שבדור שלנו פה במדינת ישראל יש 5 בנים, לא 4. החמישי בכלל לא בא לליל הסדר. לא מגיע בכלל. הוא הולך לכיכר דיזנגוף. כן. כן? בכל אופן, זה הרשע. אז שואלים, הרי גם החכם אמר, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? הוא לא אמר אותנו. דרך אגב, מוציא את עצמו מן הכלל, זה דבר איום ונורא. אנחנו רואים את זה אצל ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, שהתייבשה היד שלו, שהוא ביזה את הנביא, התייבשה היד שלו, אז הוא אמר לנביא, חל נא פני השם אלוקיך. הוא יודע, ירובעם בן נבט, שעכשיו הוא במצב קשה מאוד, היד שלו יבשה, הוא עומד, לא יכול לזוז. אז למי צריכים לעשות? מה צריך לעשות? הקדוש ברוך הוא להתפלל. הוא היה מאמין באשם. אין שום ספק, פה אנחנו רואים שהוא היה מאמין באשם. עכשיו, מה קורה? מי יכול להתפלל עליו? רק הנביא. בגלל שהוא פגע בו, הקדוש ברוך הוא תמיד חכם, תובע בעיקרו, אז לכן עכשיו הנביא צריך לסלוח לו ולהתפלל. אז הוא מבקש ממנו, הוא יודע את האמת. חל נא פני השם אלוקיך. אומר רש"י, מסבירים שם כולם, הוא לא אמר לא אלוקיי ולא אלוקינו. אלוקיך, הוא לא אלוקיי, הוא אלוקיך. זה הוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. זה הרשע. ולכן, לכאורה השאלה נשאלת, הרי גם החכם אמר, אתכם. אבל יש בזה הרבה תירוצים על הקושיה הזאת. היסוד הוא, שאם נתבונן כתוב, כי יאמרו אצל הרשע, כי יאמרו עליכם. הרשע, הוא לא שואל, הוא אומר. הוא אומר. החכם כתוב כי ישאלך, הוא שואל. זה דבר ראשון. דבר שני, הרשע בליל הסדר, הוא בא, מה העבודה הזאת לכם? אבל החכם כי ישאלך בנך מחר. בליל הסדר הוא רואה שמקיימים מצוות, הוא מקיים, הוא לא שואל שום שאלות. מחר הוא רוצה להבין, יש מצווה לדעת ולהבין את התורה. אבל הוא לא עושה תנאים, לא בליל הסדר, הוא בא להגיד, או שתסביר לי או שאני לא אקיים. הוא קודם כל מקיים, זה נעשה ונשמע. קודם כל הוא מקיים. למחרת הוא מנסה גם כן להבין למה הקדוש ברוך הוא ציווה. וזה פה יסוד מאוד גדול ביהדות שלנו. שאנחנו מקיימים את המצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. אנחנו כפופים אל הקדוש ברוך הוא, כמו שבן אדם להבדיל, לצערנו הרב, תראו לאן הגענו. תארו לכם, בן אדם הולך לרופא. רופא מומחה. והרופא שולח אותו לעשות בדיקות. והוא עשה בדיקות. והכל מדויק ב-100%. ואז הרופא אומר לו, שחור על גבי לבן, תראה, הבעיה היא כך וכך. ראיתם מישהו שיקום ויגיד לרופא, למה מי אתה בכלל? מה פתאום שתגיד לי ככה? אני רוצה שתוכיח לי שזה נכון. אני רוצה, התמונות האלו, מי אומר שהמכונה הזאת היא דבר רציני? אולי לא. אולי לא, אולי לא, והתחיל להתווכח. לא, אני חושב שלא. אני חושב שאתה טועה. לא תראו דבר כזה.
שום בן אדם לא יעשה דבר כזה. אם הרופא אמר, בפרט אם הוא יגיד לו חס ושלום שיש לו מחלה קשה, הוא מלא חרדה, ואחר כך הוא שומע למה שהרופא אומר, וזה, הוא חייב ככה גם על פי ההלכה, וגם, סתם, מי שיש לו שכל, ודאי, שישמע בכל הרופא. אם הרופא נותן לו מסלול איך לטפל במחלה שלו, איך לרפות אותו, הוא ודאי ישמע בכל הרופא. נכון? רק כולנו חכמים, כולנו נבונים, כל אחד יש לו השגות. על הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. תורה מן השמיים, יש השגות. על דברי חז"ל, יש השגות לצערנו הרב. יש הרפורמים, אתם יודעים, כל הבעיה שאיתה מתחילה לפני 250 שנה. תמיד בעם ישראל היו צרות עם כל מיני תנועות, כל מיני השקפות, השקפות כופרות, פה ושם, היו משיחי שקר, אבל הרפורמים היו הכי גרועים מכולם. ממש כך. למה? הם התחילו לזלזל בדברי חז"ל, זה התחיל ככה, ומהר מאוד הם עברו לזלזל במצוות, בעיקרי התורה. היה אחד יהודי אחד שקראו לו משה מנדלסון. מנדלסון הזה היה גר בגרמניה, היה לו זקן גדול. היה לו זקן גדול, הוא היה תלמיד חכם, הוא היה יושב ולומד. אבל ההשקפה שלו הייתה שצריכים לתקן כל מיני דברים כדי שאנחנו לא נראה שונים מהגויים. ללכת עם הגויים. הוא היה הולך בערב יום כיפור למקווה. הוא היה טובל שמה במקווה. הוא היה עומד בתוך המקווה ובוכה ומתוודה. ככה. גומר להתוודות במקווה, היה קם והולך עם השכן שלו לתיאטרון. כן. להראות שהוא ליברלי. ככה, ללכת, היה לך לתיאטרון. כמו שיש היום כאלו, שהולכים, יום אחד הולכים לבית המדרש, ביום השני, שבת קודש, הולכים לכדורגל, בשבת. כן, ככה, זה היה מנדלסון. עכשיו, הוא ככה עודד גם את אשתו והבנות שלו. יש מכתבים שנשארו עד היום הזה, איך אשתו כותבת לו, מה היה בתיאטרון, ואיך הם נהנו, הם הלכו עם הגויים, ואיך הגוי דיבר איתם, הגוי המלומד, ואיך זה, וככה, הבנות שלו התנצרו. זה לא לקח הרבה זמן. זה הרפורמים. עכשיו, ההשקפה שלהם הייתה מההתחלה, מה היה הדבר, הנקודה שלהם? הם טענו שהתורה לא מתאימה לעידן המודרני. הם מדברים על לפני 250 שנה כבר. ככה הם אמרו, שזה לא מתאים, כל מיני הלכות, כל מיני דברים, זה לא מתאים לתקופה שלנו. ככה הם טענו, כמו שעכשיו יש כאלו, שמעתי שאומרים שלעשות, להשתדל פה במדינה, שלא יהיה הרבה חילולי שבת ולא יהיה כל זה, זה פייגלין הזה. ככה הם אומרים, לא, זה בעידן המודרני שלנו, אי אפשר ליישם פה את חוקי התורה, אי אפשר לעשות הלכה, לעשות את הכל על פי ההלכה. שהמדינה תהיה על פי ההלכה. איך, חס ושלום, איך יהודי ששם כיפה על הראש יכול להגיד דברים כאלו? זה לא מובן. ברוך השם שקיבל מפלה, ברוך השם, קיבל מפלה, ככה, בעזרת השם, אשר החילות לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. ימשיך ליפול בעזרת השם, בגלל שיש לו השקפות, אנחנו רואים נגד כל חכמי ישראל, גדולי התורה, כולם אומרים כך, והוא, בשכל המעוות שלו, חושב אחרת. ולכן קיבל ברוך השם מפלה. אני פחדתי מאוד, כי תמיד אתם יודעים בדברים כאלו, דרך רשעים צלחה. אבל ברוך השם משמיים, את הצרה הזאת לכל הפחות, הקדוש ברוך הוא החליט למנוע מאיתנו. בכל אופן, הבעיה הייתה אצלם, שהם הרגישו שבתנאים של החיים של היום, אי אפשר להתנאי כמו שהיה קודם. אבל עינינו הרואות שזה שקר. הדור שלנו מודרני פי אלף, יש שכלולים ומודרניזציה בדור שלנו הרבה הרבה יותר, אבל בכל זאת, עם הכל, יהודי יכול להיות לקחת טלפון כשר דווקא, והוא יכול להתנהג כל דבר על פי ההלכה, לשמור על עצמו ולעבוד את השם ולהיות מתמיד גדול בתורה. ואנחנו רואים ברוך השם שיש כאלו אלפים ורבבות, גם בדור שלנו אפשר בלי היסח הדעת, בלי שום דבר. אפשר.
היה אחד רשע שקראו לו דוד פרידלנדר. הוא היה מהראשונים של הרפורמים. הוא היה חתן של יהודי אחד שהיה צדיק. חמיו היה עשיר מופלג. והוא כתב צוואה שלא ירשו מהילדים שלו, מהבנים, מהבנות שלו, אף אחד לא יקבל פרוטה, אלא אם כן הם יישארו יהודים. הוא ידע מה שהוא עושה. כי בגלל שהם היו רפורמים, הם רצו להתנצר. בגלל הכסף הם לא התנצרו. עד כדי כך. עכשיו זה דוד פרידלנדר, בא פעם לרב, היה רבי צבי הירש לוין, שהיה בברלין. הוא בא אליו ואמר לו, כבוד הרב, אני חושב שאם משה רבנו היה חי בתקופה שלנו, היה נותן לנו תורה אחרת. התורה, מה שהוא נתן זה בשביל פעם. בדור שלנו השתנה, האטמוספירה, הכל השתנה, ולכן היה נותן תורה אחרת. אז הרב צחק ואמר לו, אני אספר לך סיפור. היה פעם, בזמנם, בפולין, יש עיר שנקראת לייפציג. היום קוראים לזה גדנסק. עכשיו, המהפכה שהם עשו, לך ולנסה, אתם זוכרים, לפני 20-30 שנה, זה בגדנסק היה, זה לייפציג. לייפציג הייתה עיר של יריד. זאת אומרת, פעם בשנה, שבוע שלם, כולם, מכל אירופה, היו באים ממרחקים אנשים, אנשים באים עם סחורה. חלק באים למכור את הסחורה שלהם. חלק באים לקנות סחורה. באים, ושם מנהלים מסע ומתן, קנייה, מחירה, יריד מיוחד, תערוכה כזאת של כל המסחר, שבוע שלם בלייפציג. והנה, היה סוחר אחד שרצה לנסוע ללייפציג. רצה לקנות שם סחורה. והוא כל הזמן היה מחכה שיגיע הזמן שיכול לנסוע ללייפציג, כי זה חשוב מאוד מאוד. כל השנה, מה שהוא יעשה זה שם, יש לו אנשים לפגוש. אתם מבינים, בזמנים ההם לא היה לו טלפון לשום דבר. טוב, אז גם לא היה מכוניות. זה היה לוקח יום יומיים לנסוע ללייפציג. אבל לא היה מכוניות, אבל היה כמו מוניות כאלו של סוס ועגלה. אז היה מקום אחד שעומדים כמה סוסים ועגלות, סוחרים אותו, שלם לו כמה כסף ונוסע ללייפציג. טוב, והנה הוא בא, הוא עלה לעגלה אחת, הוא מסתכל על העגלון, רואה שיש לו משקפיים סנטימטר שלם עובי. אמר, זה מסכן, חצי עיוור, חשב לעצמו, שלא רואה כלום. איך ייקח אותי ללייפציג? אז הוא אמר, לא, סליחה, טעיתי, בא לרדת. העגלון קם, אדוני, למה? למה אתה יורד? למה? לאיפה אתה רוצה ללכת? אני אקח אותך, אני... לא, לא, אני לא, לא רוצה. למה אתה לא רוצה? אתה עלית. למה? אני מבטיח לך, אני אעשה לך מחיר טוב, אני אעשה לך הנחה, בה', לא באלף. מה שאתה רוצה? אתה מתחיל, מפציר בו. אז הוא אמר לו, תשמע, בוא אני אגיד לך גלוי. אני נוסע ללייפציג. זה הרבה כסף, הנסיעה הזאת, אני משלם. אבל יותר חשוב לי, הנחה או לא הנחה, חשוב לי להגיע בזמן. ואני חושב שאתה לא רואה טוב, אתה לא תוכל להגיע בזמן. אמר לו, אדוני, מה אתה מדבר? אני מכיר בעל פה את כל הדרכים. מה אתה מדבר? בעיניים עצומות אני יכול לנסוע. אדוני, לא, לא. תשמע, אדוני, אני מוכן להבטיח לך שאם אני לא מגיע בזמן ללייפציג, תוך יומיים לא מגיע ללייפציג, אז אני נותן לך כמה אתה רוצה. 100,000 רובל, אני אתן לך 100,000 רובל. כן? אתה מוכן לחתום? אמר לו, כן. בואו, הביאו מהר עדים משם, הביאו עוד שני נהגי עגלות, הביאו, יאללה, חתם לו שאם הוא לא מגיע עד יום פלוני, בשעה פלונית ללייפציג, נתן לו 100,000 רובל. וככה את הפתק, נכנס לעגלה, ושב, עכשיו זה כבר לא בעיה שלו, שיגיע. יוצאים לדרך, עוברים כמה שעות, נהיה, התחיל לרדת שלג. שלג וערפל וחושך, והבן אדם מסכן בקושי רואה, עם השלג הוא בכלל לא רואה, מסכן התחיל לעשות, לנסוע מפה, לנסוע משם, נכנס לתוך היער, נכנס עד שיצא מפה, נכנס מפה, מסכן הוא כל הזמן מחפש, בצער גדול, מחפש, מחפש, איפה הוא ואיפה לייפציג, בסוף התברר שהוא הלך לכיוון השני, ועד שאחר כך עוד הפעם, בסופו של דבר,
הגיע ללייפציג בדיוק כשנגמר היריד. הבעל הבית הזה יושב לו בעגלה, אכפת לו, הוא הבטיח לו שיפצה אותו. טוב, הוא בוכה, בוכה, מסכן, ככה הגיעו מאוחר, ואז הוא ניגש אליו ואומר, אדוני, אני מאוד מרחם עליך, צר לי עליך, אבל התחייבת. אז הוא אומר, לא, לא, מה זאת אומרת? זה מקרה חריג, זה מקרה מיוחד. זה מקרה מיוחד. הוא אומר, מה אתה מבלבל את המוח, מקרה מיוחד? כתבנו הסכם חד משמעי, שאתה לא כתבת בתנאי שלא יהיה שלג, כתבת שאתה מביא אותי בזמן, אותי לא מעניין. מפה לשם בוא נלך אל הרב. טוב, הלכו לבית הדין, יושבים השלושה דיינים, מציגים את הטענות, הדיינים שומעים את כל הטענות, מוצאים אותם מחוצה, מדברים ביניהם, אז הרב אומר לדיינים האחרים, כתוב בתורה, ודל לא תהדר בריבו. אין, אסור לשאת פנים, לא תכיר פנים, כן? לא תתה משפט, לא תכיר פנים, אין חוכמות, אנחנו צריכים לפסוק את ההלכה. אחר כך, אם מסכן אין לו, אולי נעשה לו איזה מקבית, אבל אנחנו צריכים לפסוק שהוא חייב. טוב, מכניסים אותם, הרב אומר לו לעגלון, פסק הדין, אתה חייב לשלם. זה התעצבן ככה על הרב. אומר לו, סליחה, אדוני הרב, אתה יכול להסביר לי על סמך מה אתה מחייב אותי? אז הרב אמר לו, מה זאת אומרת, על סמך מה אני מחייב אותך? על סמך התורה הקדושה שלנו. בתורה הקדושה שלנו כתוב שאתה חייב. מה זה? הוא אומר לו, תגיד לי, מה זה צריך להיות? מה זה התורה הקדושה שלנו? מי קבע מה זה התורה הקדושה שלנו? אמר לו, זה משה רבנו. משה רבנו הביא לנו את התורה מאת השם בהר סיני. מתי הביא משה רבנו את התורה? אמר לו, הרב בחג השבועות, בו' בסיוון. אז הוא התחיל לצחוק, אמר לו, כבוד הרב, תחשוב טוב. משה רבנו נתן את התורה בו' בסיוון. ו' בסיוון זה קיץ, אין שלג, אין קור, אין כלום. אז לכן הוא כתב בתורה שלו שאני חייב. אבל אם הוא היה כותב את התורה שלו בחודש טבת, אז הוא היה כותב שאני פטור, בגלל שיש שלג. אמר הרב, רבי צבי הירשלוין, אמר לדוד פרידלנדר, אתה רואה, אתה יש לך שכל כמו העגלון הזה. אתה חושב שהתורה משתנה לפי מזג אוויר? התורה משתנה לפי ככה מצב רוח של בני אדם? לפי שגעונות של בני אדם, למה הם השתגעו, אז אנחנו צריכים ללכת אחריהם? מה זה צריך להיות ככה? כל מיני שגעונות, שגעונות שיש בעולם, אנחנו צריכים להשתגע אחריהם? היה פעם רבי יצחק אלחנן, היה נוסע ברכבת, והיה שם איש אחד רפורמי. עכשיו, אז לא היה תמונות, לא היה רדיו, אבל רבי יצחק אלחנן היה מפורסם, למה? כי הוא היה מקל. הוא היה מפורסם בקולות שלו. אז האיש הזה, הרפורמי, חשב, מקל, בטח הוא קרוב, יש לו קצת השקפות מודרניות, חלילה, חס ושלום. אז הוא אמר, אני רוצה לראות אותו, את הרב הגדול הזה, שככה יש לו כוח להיות מקל. טוב, הלכו, לקחו אותו, הוא ראה אותו, הוא רואה איזה רב זקן, עם מעיל ככה, אתם יודעים, מעיל שחור, חרדי כזה, עם זקן, ככה. אז הוא לא יכל להתאפק, אמר לו, כבוד הרב, אני מאוד מאוכזב לראות אותך. אתה מאוכזב, למה אתה מאוכזב לראות אותי? אמר לו, תראה, אני שמעתי על הפסקים שלך, חשבתי שאני אראה לפניי איזה רב עם מעיל קצר, ככה, חליפה יפה, איזה עניבת פרפר כזאת, ומגולח, ככה, בלי זקן, מודרני. עכשיו אני רואה שאתה שייך לדור הקודם. אתה אנטיקה. אז הרב צחק ואמר לו, אני שייך לדור הקודם? לא נכון, אני שייך לדור החדש. אתה אנטיקה. אתה שייך לדור מותם מדורי דורות. למה? אנחנו אומרים בהגדה של פסח, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. אתה שייך לדור הקודם של עובדי עבודה זרה. ובאמת, אם נסתכל על כל השטויות, כל הרעיונות שלהם, כל הכפירה, כל הדברים האלו, אין בזה שום חידוש. הכל כבר זה התחיל מזמן הצדוקים. הכל התחיל מאותם הזמנים, מזמן בית שני. כבר היו כל ההשקפות המשונות האלו. היו כתות, מכתות שונות בעם ישראל. אין חידוש. אבל היום, לצערנו, התופעה הזאת נהייתה נוראה. שרוב עם ישראל, לצערנו הרב, מתבוללים בין הגויים.
מתבוללים, והם, דווקא הם, הרפורמים האלו, הם נותנים, הם הכי רשעים מכולם, הם נותנים יד לכל הדברים האלו. ובכן, זה ההבדל בין החכם לרשע. הרשע רפורמי. כן? אז לכן הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם? מה זה לאכול מצה? תאכל פיתה, ותגיד זכר ליציאת, מה זה צריך שיהיה דווקא מצה? וגם, בכלל מי אומר שצריך לאכול? מי אומר שצריך לאכול? הרי אצלנו היהדות היא דת של מעשים. מעשים. להבדיל מהנוצרים אלף והבדלות, שהם אצלם, הדת שלהם אין מצוות, והמוסלמים שיש להם חמש מצוות, לנו יש תרי"ג מצוות. בליל הסדר אנחנו חייבים לאכול מצה, חייבים לאכול מרור, חייבים לאכול שני תבשילים, חייבים לשתות ארבע כוסות. אז בא הרשע ואומר, מה העבודה הזאת לכם? מה זה פולחן? תגיד, תספר איך יציאת מצרים, תדבר על הניסים של הקדוש ברוך הוא, למה צריך לאכול ולשתות? למה זה תלוי זה בזה? אז מה כתוב אחרי זה? אף אתה אקהה את שיניו. תן לו, יגרוף בשיניים. בשביל מה יש לך שיניים? בשביל לאכול? אתה אבל אמרת שלא צריך לאכול, אז אתה לא צריך שיניים. תן לו, יגרוף בשיניים. כן? רק שלא יאשימו אותי בהסתה. לא יודע, כן, היום גם זה כבר אסור להגיד. בכל אופן, זה צריך לקחת כל אחד בבית שלו, להדגיש את ההבדל הזה בין חכם לרשע. אני אתן לכם דוגמה קטנה של דבר שאבא שלי אמר לנו, שזה גם כן כתוב שם בהגדה. אבל נושא מעניין שהוא אמר לנו שהיינו בחורים צעירים, למדנו בישיבות, ואז הוא אמר לנו כך. כתוב שם, בהגדה מובאת המשנה האחרונה בסוף פרק ראשון במסכת ברכות, מזכירים יציאת מצרים בלילות. אמר רבי אלעזר בן עזריה וכו', ושם כתוב, ימי חייך עד שדרשה בן זומה, דכתיב שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. זאת אומרת כך, המילה ימי, יום, זה יום, לא לילה. אז כתוב בתורה ימי, בזה אנחנו לומדים שצריך להזכיר יציאת מצרים בימים. עכשיו כתוב את המילה כל, להוסיף את הלילות, כן? מימי אנחנו לומדים קודם כל ימים, אבל שלא תאמר לי דווקא ימים ולא לילות, לכן כתוב גם כל. שואל המהרש"א, אתה כותב קודם כל ימי, אתה ממעט יום, ימי משמע רק יום, ואחר כך אתה כותב כל לרבות. למה אתה צריך לכתוב למעט ואחר כך לרבות? אל תכתוב לא ימי ולא כל, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים בחייך. כל חייך יהיה כתוב, כל חייך. אז ואז אתה מבין שזה גם ביום וגם בלילה. שאלה יפה מאוד. אתה לומד בהתחלה, אתה ממעט יום ולא לילה, ואחר כך אתה מרבה עוד פעם את הלילה. בשביל מה? לא זה ולא זה. כך שואל המהרש"א. אז שם הוא מביא תירוץ בשם הגאון הרב יהודה צדקה. תירוץ יפה מאוד. המצווה הזאת לזכור יציאת מצרים כל יום. זה ביום ובלילה, נכון? ככה הלכה. עכשיו, השאלה היא, האם אישה חייבת או לא? זה תלוי. יש ראשונים שסוברים שבלילה המצווה רק מדרבנן, אז ממילא, כיוון שהיא ביום ולא בלילה, אישה צריכה להיות חייבת. אבל יש אחרונים, כמו המגן אברהם, שסוברים שכיוון שהמצווה קיימת גם בלילה, הם סוברים שזה מדאורייתא, בין ביום בין בלילה, אז ממילא זה מצוות עשה, שלא הזמן גרמה. כי אין זמן שפטורים מהמצווה הזאת. היא נוהגת גם ביום וגם בלילה, לכן אישה חייבת. בא שאגת אריה, הוא אומר, לא, המצווה הזאת, הזמן שלה הוא ביום ובלילה, אבל זה לא מצווה אחת שעושים אותה פעמיים ביממה, אלא זה שתי מצוות נפרדות. יש מצווה ביום, יום, ואז אם אתה לא עושה את זה ביום אתה מפסיד את המצווה, ויש מצווה בלילה,
נגמר היום, נגמר המצווה של יום, עכשיו מתחיל מצווה של לילה. של היום זה ביום ולא בלילה, ושל הלילה זה בלילה ולא ביום. ממילא זה הזמן גרמה, ואישה פטורה. כך אומר השער הגעת אריה. לפי זה מובן. התורה צריכה להגיד לי קודם כל את המילה יום, כדי ללמד אותי שיש באמת מצווה ביום. מצווה ביום דווקא. דווקא ביום תגיד. ואחר כך בא כל לרבות שיש עוד מצווה בלילה. שזה שתי מצוות נפרדות. וזה מיישב את הקושיה של המרשה. ובכן, כמו שאמרתי, זה מה שצריך לעשות מי שיכול היום בכל דרך לשבת ולתכנן את הסדר. לתכנן גם את הזמנים. אני חושב שעד שעה 10:30, מקסימום 11, לסיים את ההגדה. כן? אם אדם מתחיל בערך 8:30, 8:45, משהו כזה, עד 8:45 נגיד אפילו, עד 10:30, 11, מקסימום. ואז ב-11, נטילת ידיים, מצה, מרור, כורך, שולחן עורך, אפיקומן, ובהלל, הגרא בעצמו, שכתוב, שהוא כותב שזה מדין ארבע כוסות, ההלל, בספר מעשה רב כתוב שהוא לא היה מקפיד לסיים את ההגדה, את ההלל בחצות. גם החתם סופר, ככה כתוב, שהוא לא היה מקפיד לסיים. מעובר ככה בשם כמה מגדולי האדמורים. טוב, אדמורים זה לא ראיה כל כך. כי אדמורים תמיד הם מעבר לזמן. אבל הרבה גדולי ישראל לא הקפידו על חצות. לכן, אם אדם מתעכב עם ההלל, אם זה שמחה של מצווה, יש לו על מה שיסמוך. טוב, עכשיו רבותיי, אני רוצה לסיום, לפני שאני מאחל לכולם חג כשר ושמח, אני רוצה להודות לכם רבותיי. אנחנו עכשיו, ברוך השם, אתם יודעים, מעניין, תמיד ששאלו אותי מה יהיה, הייתי אומר שבעזרת השם יהיה טוב. למה? מכיוון שאני ברוך השם, אני לא עובד רק לפני הבחירות. אני משתדל מאוד מאוד, אחת הסיבות שאני לא נותן פה שיעור כל יום, בגלל שאני רוצה להיות, שיהיה אפשרות שאני אוכל ללכת לכל הארץ. יש לפעמים שאני יוצא, נותן 5 שיעורים ביום אחד. ברוך השם. ובכל מקום יש ציבור גדול מאוד, שצמאים ורוצים לשמוע דברי תורה. ואני שמח מאוד לעשות את זה. חלק זה עם ציבור בעלי בתים, חלק עם מבריחים, גם כוללים הרבה. ברוך השם. אני מודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי. עכשיו, היה לנו מערכת בחירות, ודיברתי איתכם לפני הבחירות מה, על מה ומה המערכה. וברוך השם, אני לא מופתע שהייתה הצלחה. אני חושב שזכותו של אבא שלי עמדה לנו. כשאני מסתובב בארץ כל השנים, ואני רואה איך הוא חי וקיים בליבם של האנשים, איך לומדים את תורתו, ואיך מתעניינים כל הזמן בפסקים שלו. ממש חי וקיים אצל כולם. לא רק שלא ירד, עבר כבר 5.5 שנים, לא רק שלא ירד, אלא זה מוסיף והולך כל הזמן, יותר ויותר, איך כולם נמשכים אחריו, אחרי הפסקים שלו. והוא אצלו, אני אמרתי את זה כל הזמן, הוא ראה בדברים האלו מפעל קודש, תלמודי תורה, שיעורי תורה, הוא לא הסתכל על זה אף פעם כעל פוליטיקה, שום דבר, לא קרדום לחפור בה ולא הזדמנות, ולא מה שהם קוראים ג'ובים. זה לא עניין אותו כל הדברים האלו. הכל היה אצלו באמת לשם שמיים. ואני משתדל גם כן שזה יהיה באמת לשם שמיים. ברוך השם, אני לא מקבל שום דבר. אני לא מבקש שום דבר, ואני לא מקבל שום דבר. אני לא רוצה. אני רוצה לעשות לשם שמיים. אני שמח מאוד מאוד שזיכה אותי הקדוש ברוך הוא, שעשיתי מה שיכולתי לעשות. אני ממש שמח. אני שמח על ההצלחה, בגלל שאני מאמין שההצלחה הזאת תהיה לתועלת כלל ישראל. שהם יעמדו על המשמר, על כל קודשי ישראל, מצד אחד, שלא חלילה יהיה חילולי שבת, כל הדברים הנוראים שרוצים לעשות, ומצד שני, גם כן, שיהיה תוספת, שנוכל להגדיל את תלמודי התורה, נוכל להרבות שיעורי תורה, שהתורה תתפשט יותר ויותר בארץ ישראל. זה המטרה שלנו. עכשיו אני רוצה להודות לציבור, אני חושב, לפי מה שאני מבין גם כן, הציבור עבדו, הרבה הרבה אנשים בכל הארץ עבדו. זה לא היה בחירות כאלו שהיה מצב כזה שאיש את רעהו יעזור. כל אחד משתדל, כל אחד מצלצל. יש פה, באים לשיעור כמה ילדים,
ילדים שהיו מסתובבים והיו מקשרים אליי, יש פה איש אחד שאומר שאם תברך אותו הוא יצביע, תגיד לו רק תברך אותו, ואני מברך ומברך, וברוך השם כל אחד רוצה להצביע, הם רוצים להצביע, אבל הם רוצים גם ברכה, למה לא? אני אומר לכם שעצם ההצבעה זה הברכה, זה הברכה. למה? כי אנחנו שותפים עכשיו, כל אחד מאיתנו צריך להרגיש כך, עשינו לשם שמיים, לא לשבת ולצפות כמה כסף יהיה לי לכיס מזה. היה כסף לכיס לכל אחד עם כל ההטבות שהם עשו, כל מה שהם עזרו, במיוחד לאנשים שאין להם הרבה כסף, הם עזרו. אבל גם ריבונו של עולם, זה מה שאנחנו עושים בשביל טובת עצמנו? כן, אנחנו עושים לטובת העולם הבא שלנו, אבל לא לטובת, אנחנו, זה מה שאנחנו צריכים לחשוב, לטובת זה שיהיה תלמודי תורה, שיהיה שיעורי תורה ושיהיה ישיבות. אתם יודעים, אני עכשיו דאגה שיש לנו בראש, לי ולעוד כמה תלמידי חכמים שאנחנו יושבים, אנחנו רואים אין מספיק ישיבות, אתם יודעים? ממש כך, לא, אין מספיק ישיבות. חושבים, עולם הישיבות גדל, והם אומרים כל הזמן פן ירבה, לפיד וחבריו, אין מספיק ישיבות. השנה יש לנו 4,000 ילדים בתתים שלנו שהולכים לישיבות, ממלאים את כל עולם הישיבות, ספרדים, אשכנזים, מלא מלא מהתלמידים שלנו. עכשיו בעוד 5 שנים זה יגיע ל-7,000, 8,000 ילדים. צריכים להכפיל בקדנציה הקרובה, צריכים להכפיל את עולם, אין לנו ברירה. חייבים להכפיל את הישיבות הקטנות, ואחרי זה, אחרי עוד 4 שנים, יהיה צריך להכפיל את הישיבות הגדולות. אין לנו ברירה. ממש כך. הלוואי שזה תהיה הדרגה שלנו, שצריך להגדיל ולהגדיל, בעזרת השם. זה מה שאנחנו צריכים לדאוג. לא חס ושלום על שישיבות מתמעטות, חס ושלום, שאין תלמידים. לא, שהקדוש ברוך הוא ירבה את גבולנו בתלמידים. אז אני אומר, רבותיי, יישר כוח לכל אחד ואחד שעשה ופעל, בעזרת השם. אני אומר, הזכות של אבא שלי, שעמד, אני חושב שהוא עמד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא על המפעל הזה, והקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו. אני חושב שזכותו תעמוד לכל אחד ואחד שפעל ועשה. נזכה בעזרת השם בקרוב יקוים בנו, בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.